בוקר טוב, כל הצדיקים, פורים קטן שמח, עד חצי המלכות, אנחנו רוצים בית מקדש, נמשיך באורחות צדיקים. אנחנו בענייני הביטחון בהשם, ממשיכים, אומר הרב, הביטחון השני, שאדם צריך לכוון את ליבו, לבטוח בהשם, עניין הפרנסה, תהיה ביטחון שלו על השם ברוך הוא, שיזמין לו צרכיו ומזנו כדי סיפוקו. ולא ידחק השעה לרדוף אחר כמה עניינים מטרידים אותו מתעסק בתורה. וכאשר יבטח באלוהים, ימצא מנוחת ליבו ושלוות נפשו, ולא ירדוף יותר מדי, אך יהיה לו די במה שיכול למצוא בשעה מיוחדת, והשעות הנשארות יתרח בין לקנות חיי העולם הבא. כן, אז בעצם יש פה שתי עניינים. אחד, זה העניין הפרקטי. שעות, אם אדם חושב שהפרנסה תלויה בכמה הוא יעבוד, זה לא תלוי בזה, לא תלוי בכמה תעבוד. זה מאוד נראה ככה, אחי, זה לפי שעות. הפרנסה מת הקדוש ברוך הוא. אתה צריך לעשות השתדלות ולבחון מה באמת השם רוצה ממך. ותפנה מקום, שעות, ללמוד תורה. לעבודת השם, לעלות להר הבית בקדושה וטהרה. תפנה לזה זמן, אל תגדל לי זמן. יש זמן, זה הכל תלוי בביטחון בהשם. זה נקודה אחת שאומר פה. נקודה שנייה זה העניין הפנימי, הנפשי, הליבי. אם אדם אין לו את הביטחון בהשם, יכול להיות שיש לו שעות ללמוד תורה. אבל הוא טרוד, טרוד, טרוד. הוא לא יכול לצלול לסוגיה. כן? כשאדם בוטח בהשם, אפילו 5 דקות שלו יכול בנחת לחטוף, ללמוד תורה, לקבוע עיתים לתורה, כמו שאומר רבנו, לגזול עיתים, לתפוס כל דקה, והוא בפנים, הוא בתורה, והגיד תבוא יומם ולילה. זה מכוח הביטחון בהשם. וכן אמרו, תרבה בישיבה ותמעט בעסק. עשה דברי תורה עיקר, ועסקך תפל. ועניין זה הוא הגדול שבניסיון האדם. שומעים על זה? הגדול שבניסיון האדם, שלא יטריד אותו רוב טרדות של עולם זה, וישכח אחריתו. לכן יבטח באל שיספיקו צרכיו וסיפוקו, ויהיה לו שעות תנויות לפנות ליבו לאלוהים. רבותיי, זה ממש עבודה, גם בדורן, עם כל השפע שיש, מצד שני אנשים כל הזמן מאוד פרודים. תעשה לך זמן, יום, שעות, שאתה מפנה רק לעבודת השם, ללימוד תורה, לתפילה ודבקות, להתבודדות, לעלייה להר בית השם בקדושה וטהרה. בתוך כך נזכה לגאולה שלמה ברחמים לבנות הבית, לכן יהי רצון, אמר אמן.